שהייה בכלא מביט פנימה, ונזמין את תשומת הלב שלנו אל נקודת המגע עם המזרן. כפות הידיים והרגליים יציבות. האגן נע בתנועה אינסופית כלפי מעלה. מבט רחוק קדימה, צעדנו עם הרגל ימין אל בין הידיים. עם השאיפה, הידיים עולות מלמטה קדימה ולמעלה. ונשיפה, הידיים יורדות למטה, שתי הרגליים מתיישרות, כף רגל ימין בפלקס. הכנסת האוויר, ידיים עולות, תנועה אינסופית כלפי מעלה. והוצאת האוויר, הגוף העליון מתכופף אל כיוון הרגל ימין. עם המנגינה של הנשימה, ידיים עולות מלמטה למעלה, ידיים ארוכות, והוצאת האוויר, הרגליים מתיישרות, ראש פנימה. לנשום.